נבין קצת יותר על החיים כרגע בפריז. איתנו בסקייפ לוי מטאסוב יהודי שחי בפריז. בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם. אתה גר בסנדני? אני לא גר בסנדני, אני גר בפריז ברובע ה-16. כן. אתם דיברתם קודם כל על קפה, אני כבר, אני עדיין לפני קפה פה. אז בוא לפה, נכין לך. תודה רבה, תודה רבה לך יואב, ותודה לך לגלית. אתם דיברתם על משהו מאוד מעניין, על הכוחות, על הכוחות המיוחדות שנכנסו אתמול בדירה ואיך שהשתלטו עליה. בדיוק אתמול בלילה, זה עדיין לא הגיע בישראל, ואולי בשבילכם עכשיו זה יהיה סקופ, שהמנהל של הארגון הרייד, שזה בעצם הארגון של הכוחות הביטחון שנכנסים של שוטחים שנכנסים במצב שיש משבר בין ערובה, חיסונות ופושע מעצר, ממשהו מצב בסיכון גבוה, אז ז'ון מישל פוברג' בצרפתית, שהוא בעצם המנהל, הוא נתן רעיון לפיגרו והסביר איך שקרה, ושאלו אותו, אחד מהשאלות בסוף ששאלו אותו, האם יש טכניקות חדשות שהם למדו ודברים כאלה, והוא אומר משהו מעוניין, הוא אומר שאנחנו תיקנו הרבה מהאופנים מהעבודה שלנו, ואנחנו למדנו מהניסיון של הידידים שלנו, נוזמי אתחנג'ה, הידידים שלנו. כן, כבר פולסם, אבל כבר... הוא אומר, הוא בפחת טכניקיות שמשתמשים בהם בישראל. כן, הוא כבר פורסם בימים האחרונים שהצרפתים, ולא רק הם באו ובאים לכאן ללמוד איך נלחמים בטרור, אבל תספר לנו ככה במשפט, מה עובר עליכם, על הקהילה היהודית בימים האלה? אתה יודע, בינואר הפיגוע היה ממוקד על המרכול הקשר על היהודים, עכשיו כולם בסירה אחת, אבל אני מניח של... לא נעים להיות יהודי היום בפריז, שמענו על תקיפה אתמול, שדקרו מישהו בצרפת, משהו על התחושות שלכם? שמעתי לפני כמה שעות, זאת אומרת, אתמול בלילה, כמה דקות אחרי מה שקרה במרסיי. כן. מרסיי זה דרום צרפת, באופו שאני במקור, לא העיר, אבל האזור, אני מכיר טוב את מרסיי ואת דרום צרפת. זה לא, לא, זה, השאלה זה לא אם קשה להיות יהודי היום בצרפת. אתה יודע, להיות יהודי בכל מקום זה, בכל מקום בעולם, זה זכות וחיות מיוחדת. היום הצרפתים מרגישים בעצם מה שהיהודים הרגישו ותמיד מרגישים, הם מרגישים מה שמרגישים בארץ כל יום, שצריך יותר ללכת ביותר בזהירות. ושלשום הייתי בבריסל, אתה יודע, דיברת על הקף פריז בריסל שאני מכיר מאוד טוב. אני הרי עובד בבריסל באיחוד אירופאי, ושלשום בפרלמנט האירופאי אמר נשיא הפרלמנט, הוא אמר, זה היה יכול להיות אותי, אני. כן. זה בעצם התחושה שיש לכל צרפתי. היהודים, כן, בהחלט אנחנו תמיד היינו על הכוונת, ומאז 19 בינואר, יום שני 12 בינואר, כן. הוסיפו שוטחים וחיילים מול הבתי ספר, מול הבתי כנסת, ומאז זה עדיין קיים. לוי, אנחנו כן, נסתפק בדברים האלה, כי אנחנו צריכים לעבור למבזק חדשות, אבל נודה לך ותשמרו על עצמכם שם בפריז. אנחנו פה בפריז ממשיכים להוסיף אור, מתכוננים לחנוכה, וזה מה שיהודים בעצם עושים בכל זמן, בכל מקום. להוסיף אור, ובתורה ומצוות זה מה שמנסים להוסיף, וזה מה שמוסיפים ורואים את זה בהחלט. יפה, תודה רבה על הדברים האלה, שיהיה בוקר טוב גם לכם שם בפריז. נבזק? כן, נעבור לטלי מצבי.